שלום, והגענו לבשרני הסנפיר, דגים מאוד מאוד חשובים מבחינה אבולוציונית. למה? מפני שהאב הקדמון שלהם הוא למעשה משותף לאב הקדמון של הטטרפודה, הולכי על 4. אותם החולייתנים שעלו ליבשה, כמו הקרפדה הזאת, אלה הם הדו-חיים, נכון? שלב אבולוציוני של הדו-חיים, אנחנו מגיעים לזוחלים, והזוחלים באו הרבה יותר מאוחר. שלב אבולוציוני מאוחר יותר, מאוד חשוב באבולוציה של החולייתנים, אבל נדבר עליהם מאוחר יותר. מהזוחלים אנחנו מגיעים לעופות, ואנחנו מגיעים ליונקים, שלב עוד יותר מאוחר מבחינה אבולוציונית, והצלחה מאוד מאוד גדולה. אבל בסרטון הזה אנחנו נטפל בבשרני הסנפיר, נתרכז בהם. ולמה? מפני שהאב הקדמון של בשרני הסנפיר הוא גם האב האבולוציוני של יתר המחלקות של החולייתנים שנראה מאוחר יותר. אז בואו נתחיל עם מספר תכונות שיש לבשרני הסנפיר. אנחנו מדברים על בשרני סנפיר. המשמעות היא שיש בשר בסנפיר. בשר זה שרירים. זה בדיוק כמו שלי יש לי שרירים בסנפירים. אבל בנוסף זה לא רק שרירים בסנפירים, אלא שיש לי עצם אחת, 2 עצמות ועוד כמה עצמות שבונות לי את כף היד ואת האצבעות. והעצם הבודדה הזאת, עצם הזרוע, מחוברת לכתף החזה, בדיוק אותו דבר שיש לנו כאן. אלה הן תכונות מאוד משמעותיות מבחינת האבולוציה, מפני שזה ממש מחבר אותם לדו-חיים ואחר כך אלינו. מה עוד יש לנו? יש לנו עוד תכונה מאוד מאוד חשובה, וזה שחלק מבשרני הסנפיר, לא לכולם, לחלק מבשרני הסנפיר יש להם נחיריים פנימיים, יש להם חואנות, והנחיריים הפנימיים האלה מאפשרים לנשום אוויר בלי לפתוח את הפה, כי אם אני נושם עם פה פתוח, אני מתייבש, וזו תכונה מאוד מאוד חשובה כדי לעלות על היבשה, כי ביבשה יש מיעוט של מים. אבל יש עוד משהו שאנחנו לא יכולים לשכוח, וזה שלחלק מבשרני הסנפיר יש להם ריאות, והם נושמים באמצעות הריאות. אז חלק יש להם נחיריים פנימיים, חלק יש להם ריאות, חלק יש להם רק את השלד של הגפיים, ויש עוד כמה תכונות שהן תכונות עתיקות, אנחנו לא נדבר עליהן פה. אז אותן התכונות שכרגע ציינו, הן למעשה מפוזרות במספר עצום של מאובנים ששייכים לקבוצה הזאת של בשרני סנפיר, עם ריבוי שמות, אבל אנחנו נצמצם את זה, לא צריך לדעת את כל השמות האלה. מה שחשוב זה שאנחנו מדברים על 2 קבוצות ששרדו עד היום הזה, ואלה הם מצויצי הסנפיר שמיוצגים על ידי מין אחד, יש כאלה שטוענים 2 מינים, וזאת הלטימריה. ומה עוד יש לנו? יש לנו את דגי הריאות, זאת הקבוצה השנייה. דגי הריאות למעשה מיוצגים על ידי 6 מינים, בסך הכל בכל העולם, תכף נחזור אליהם. זאת אומרת לעומת ה-25,000 מינים של מקריני הסנפיר, אנחנו מדברים פה בתת מחלקה הזאת של דגי גרם על 7 מינים. אבל החשיבות מבחינה אבולוציונית מאוד מאוד חשובה. אז בואו נסתכל פה על הלטימריה. למה קוראים לה לטימריה? זה לכבוד ליידי לטימר. ועל מה אנחנו מדברים פה? ליידי לטימר, שעבדה בבריטיש מוזיאון לפני מלחמת העולם השנייה, הסתובבה באפריקה, ופתאום היא פוגשת באחד הדוכנים של מוכרי הדגים, היא פוגשת דג שהיא מכירה אותו ממאובנים. דג למעשה שמוכרים אותו כדי לאכול אותו, אבל היא מכירה אותו ממאובנים שהיא יודעת נעלמו לפני 70 מיליון שנה. הדג הזה עד היום מיוצג בבריטיש מוזיאון, הוא היה במצב לא כל כך טוב. וכל הסיפור הזה מביא אותנו לזה שמדענים הצליחו ללמוד על השלד ועל תכונות נוספות של הלטימריה הזאת, פשוט עם דג לא מאובן אלא על הבשר החי. ונעבור לסיפור נוסף, סיפור של דגי הריאות. אז מה שאני מחזיק כרגע פה זה דג ריאות אפריקאי משומר. דגי הריאות הם חיים באזורים של ביצות בחלק הדרומי של כדור הארץ. יש לנו מין אחד בדרום אמריקה באזורי ביצות, יש לנו 4 מינים באפריקה באזורי ביצות, ויש לנו מין אחד באוסטרליה. לדרום אמריקאי ולאפריקאי יש להם זוג ריאות, ולאוסטרלי יש להם רק ריאה אחת.
ומה שמעניין זה שאנחנו מדברים על דג שיש לו גם זימים וגם ריאות, והוא חייב לנשום אוויר כל כמה דקות. הזימים לא מספקים לו את כמות החמצן שהוא צריך. הוא חייב כל כמה דקות לעלות ולבלוע בועת אוויר. אבל זה לא הדבר החשוב כל כך, או היוצא מן הכלל, כי זה כבר ראינו שיש לנו כאלה במקרני סנפיר, גם פרימיטיביים, להם יש את היכולת לנשום בריאות. מה כן? באפריקה או בדרום אמריקה, בביצות האלה יש למעשה אזורים איפה שהביצה מתייבשת, בקיץ. ואז, מה קורה עם הדגים האלה ברגע שהביצה מתייבשת? פשוט מאוד, הם חופרים, הם פשוט בולים בוץ, והם חופרים איזה מחילה בתוך אדמה, והשלולית מתייבשת, והדג הזה נכנס לתרדמת קיץ. הוא משאיר כאילו שנורקל קטן, והוא נושם במשך 6 חודשים דרך השנורקל הזה, דרך הצינור הזה שמחבר אותו לעולם החיצוני, לאוויר. 6 חודשים, לפעמים יש בצורת. יש כמה שנים של בצורת, אנחנו מכירים את זה מהארץ, נכון? ומה שיש לנו זה שהדגים האלה מסוגלים להישאר בתרדמת קיץ, במרכאות, 4 שנים. ואז עם הגשם הראשון הם פשוט מאוד נרטבים, והם יוצאים מאותו הבוץ היבש, ופשוט מאוד הם ממשיכים לחיות. כמובן שהם יורדים במשקל, כמובן שיש להם שינויים פיזיולוגיים, עליהם לא נעמוד עכשיו. וכך אנחנו מסכמים את התכונות המשותפות לבשרני הסנפיר ולחולייתנים היבשתיים. אותם התכונות שאפשרו לצאת מהמים ולעלות ליבשה, בדוחאים, בזוחלים, עופות ויונקים. אנחנו נפרדים מהדגים, גם מדגי הגרם ומכל מחלקות הדגים. ונעלה ליבשה בסרטון הבא. תישארו איתי.